סוגר חליפה, אני אשחרר לה אותה. אוקיי. תרגיז רמי. חכה, אני מחכה לו. אוקיי. סע. יופי. רמי, צא עליי על הגוף. תן לי לעשות מחשבה טובה. אוקיי. אם אני שם מגן זה לא יהיה יפה במצלמה. אם אני לא שם מגן, אני בבעיה. אני מחזיק. חזור. יופי. טוב, יופי אלפה. יופי. תנס! יופי אלפה. זהירות. כן. שקט? יש לך כוח עוד רמי? יש לי. אתה שומע מה אני אומר? אם אני שם מגן, זה לא נראה טוב במצלמה. אני לא שם מגן, אני בבעיה. רוצה שליחה? אתה מוכן לשליחה? תרגיז ותברח. תן לה יד רמי אולי. חזור. יופי. יופי! כן, אלפה. יופי. חכה, אני משחרר, חכה. יופי, כן. יופי, אלפה. יופי. חזור. חזור. אחורה, אני נותן גח. בואי. עוד. חזור. כן, אלפה. תוריד. כן, פוס. כן, אלפה. יופי, אלפה. יופי.